אז סקירת הספרות שלי עוסקת בכל הנושא של חוויית משתמש לאורך זמן. זה גם בין היתר נושא שאני חוקר עבור התזה, שאני מגיש עבור טל אורון גלעד. בחלק הראשון של הסקירה אני בעצם מציג את המוטיבציות העיקריות למה בעצם חשוב לחקור את התחום הזה, כשבין היתר אני מציין את הקושי לחקור את התחום ואת המספר הדי קטן באופן יחסי של המחקר שנעשה בתחום, ומצד שני את המוטיבציות באמת המאוד גדולות ואת החשיבות הגדולה של התחום, זאת אומרת את החשיבות של הממצאים שניתן לגזור מהתחום הזה ואת ההשפעה של ממצאים כאלה על פיתוח עתידי של מוצרים בתחום של חוויית אדם, של אינטראקציית אדם-מחשב. בחלק השני בעצם אני עורך בעצם סקירה של המתודולוגיות שפותחו בשנים האחרונות. באמת בשנים האחרונות כן יש איזשהו רצון באמת כן לחקור את התחום הזה, ורואים יותר ויותר מחקרים שמנסים לחקור את התחום הזה במגוון שלם של מתודולוגיות. אז בחלק השני אני בעצם עושה סקירה של 5 או 6 מתודולוגיות מהסוג הזה מרכזיות שבהן עושים שימוש. בחלק הבא, בחלק השלישי, בעצם אני מתאר את הממצאים העיקריים שעולים מהמחקרים. אני מתאר שם ממצאים שבערך 10 מאמרים. כאשר בחלק האחרון בעצם אני נותן איזשהו סיכום ואת ההתרשמות האישית שלי של עד כמה, זאת אומרת של רמת הבשלות של התחום הזה ואיזה ממצאים בעצם אפשר לראות שחוזרים על עצמם לאורך לאורך רוב המחקרים. אז באמת מבחינת הממצאים, אחד הדברים שחוזרים על עצמם פעם אחר פעם בהרבה מחקרים זה שני דברים. מצד אחד אפשר לראות שקלות השימוש עבור משתמשים הולכת ועולה, זאת אומרת משתמשים באופן די טריוויאלי, ככל שהם משתמשים במערכת הם מתרגלים אליה רואים פחות תסכול לאורך זמן מאינטראקציית אדם-מחשב. באופן מקביל, בעצם הצד השלילי של המטבע הזה זה שרואים גם איזשהו דפוס שממשקים מאוד מתקשים לרגש משתמשים ומה שנקרא to stimulate the user לאורך זמן. אז באמת זה משהו שחוזר על עצמו פעם אחר פעם, מצד אחד חוויית שימוש יותר קלה ויותר פשוטה, מצד שני גם פחות ריגוש של המשתמש. והמסקנה היא באמת שאחד הדברים שחשובים בתחום אינטראקציית אדם-מחשב זה לנסות לפתח מתודולוגיות לפיתוח מוצרים שישאירו את המשתמש מאותגר ומעוניין ומגורה לאורך זמן. כשבאמת אם אנחנו מסתכלים על השוק, אפשר לראות שהמוצרים שאנחנו נושאים עליהם את עינינו ומסתכלים עליהם כמוצרים מוצלחים מבחינת אינטראקציית אדם-מחשב, למשל מוצרי אפל למיניהם, זה בדיוק מוצרים שמצליחים לשמור על איזושהי רמת ריגוש לאורך זמן. אז תודה רבה.